כאן עם המשדר המרכזי. הנה הכותרות. ראש הממשלה נתניהו חושף הערב זה מאגר הנשק הסודי של חיזבאללה ליד מתקני הגז בביירות. ועדת החוקה של הכנסת אישרה את הצעת החוק שתגביל את ההפגנות בתקופת הסגר. נתניהו מעריך כי הסגר יימשך לפחות חודש. אירופה אדומה, איך נראה הגל השני של הקורונה באירופה ובעולם? ובארצות הברית, ראש בראש, הקרב על הנשיאות בבית הלבן מתחיל הלילה בעימות הטלוויזיוני בין טראמפ לביידן. שלום לכם וערב טוב, גמר חתימה טובה. ראש הממשלה נתניהו חושף לפני זמן קצר בנאומו בעצרת הכללית של האום מחסן טילים של חיזבאללה שנמצא לדבריו בלב שכונה אזרחית. ראינו את הפיצוץ שהראה בנמל ביירות, הוא אמר 200 איש נהרגו, כרבע מיליון איש נותרו חסרי בית בשכונת ג'נח ליד נמל התעופה בביירות. מחזיק חיזבאללה מחסן נשק סודי מטר ממחלי גז, מוקף בבתים אזרחיים, כך ראש הממשלה נתניהו, והוא קורא לקהילת העולם לפעול נגד ההתבססות של איראן באזור. אנחנו כאמור נהיה בהמשך עם אותם הדברים. אולי נתחיל איתך, ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים. אפשר לומר, נתניהו מטיל כאן פצצה אחרי מתיחות גוברת של חודשים בין חיזבאללה לכוחות צהל בלבנון. נתניהו אומר, אנחנו יודעים איפה נמצאים מתקני הנשק הסודיים שלכם, וכדאי שהעולם יתעורר אל מול ההתבססות הזו של חיזבאללה בלבנון. נכון מאוד. נזכיר ונאמר שכבר לפני למעלה משנה חשפה ישראל מיקומים נוספים של תעשיית הנשק של חיזבאללה באזור נמל ביירות, והדבר קורה לאחר סדרת פיצוצים, לא רק נמל ביירות, עלה באוויר, היו מאז סדרה נוספת של פיצוצים. היום למעשה נתניהו מסביר לחיזבאללה עד כמה היא שקופה לישראל, אבל בעיקר הוא פונה לציבור בלבנון, בעיקר הוא פונה לקהילה הבינלאומית, שנחלצת לעזרתה של לבנון לאחר הפיצוץ בנמל, כדי לומר חיזבאללה אחראית למיליטריזציה של החברה האזרחית בלבנון. כן, דברים חשובים שהוא אומר שם הערב, ונקווה באמת שהעולם יתעורר. אנחנו עכשיו לעניין הבא, רגע אחרי יום הכיפורים, ולתוך הסגר אישרה היום ועדת החוקה של הכנסת את הצעת החוק שתגביל את ההפגנות בתקופת הסגר. אנחנו עוברים אליך, הלל ביטון רוזן כתבנו. אנחנו עם העדכון שלך, עם הנתונים, עם מדד התחלואה של היממה האחרונה, והאם יש איזשהו שינוי בעקבות הסגר? כן, אז עדיין אין שינוי מיוחד ליטל, לצערנו הרב, ביממה שחלפה היו סך הכל כ-8,000 בדיקות, מתוכם כ-1,500 התגלו כחיובים לנגיף, אומנם מדובר עדיין באחוז הדבקה יחסית גבוה, אבל המספר הזה לא מלמד על דבר. ודאי גם שמצב התחלואה הקשה במדינת ישראל, מניין החולים הקשים, המונשמים וגם כאלה שלצערנו נמצאים במצב קריטי, חצה את רף ה-800 ביממה האחרונה. היום מדברים גורמים בכירים במשרד הבריאות שהדברים מלמדים על כך שעדיין הציבור לא הפנים את גודל השעה ולא נשמע להנחיות. כל מי שהוא עובד חיוני או נמצא קצת ברחובות ישראל יכול להגיד לבדו שאין תחושה ממשית כרגע של סגר, ודאי לא סגר נהודת. כן, כשביום רביעי הלל יהיה כינוס נוסף של קבינט הקורונה, שם כנראה יחליטו על המשך הצעדים, כשראש הממשלה נתניהו מעריך שהסגר הזה יימשך כחודש. כן, נכון, אז בהחלט. ביום רביעי בקבינט הקורונה יהיו בעצם שני דברים מרכזיים עליהם ידברו. אחד, זה איך והאם יאכפו את הסגר בצורה חזקה יותר, בין היתר על הגבלות ועל כנסות שיאכפו אותם בציבור. מדברים אולי על אפילו הגדלת הכנסות. והדבר השני, מה בעצם יהיה התמרור הירוק ליציאה מהסגר,
ייתכן שזה יהיה במספר שלבים, כאשר השלב האחרון מדבר על חזרת מופעים, על אולמות התרבות, על מסעדות, זה מדברים על מניין נדבקים של בין 100 ל-200 ביום. אנחנו נמצאים עדיין רחוק רחוק משם. השלב הראשון ליציאה מהסגר, כפי שמסתמן, ועליו ידברו גם ביום רביעי, לפי ההמלצות של גורמי המקצוע, מדבר על סביב 2,000 נדבקים ביום, שזה בעצם יסמל על החזרת עובדים חיוניים שאינם מקבלים קהל. זה כרגע לפי מה שאנחנו למדים ויודעים. כן, כשהערב באמת מתקיימת מסיבת עיתונאים שבה מתייחס שר הבריאות יולי אדלשטיין לאותה אסטרטגיית יציאה מהסגר. כן, נכון, אז באמת היום שר הבריאות יולי אדלשטיין ביחד עם השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה וביחד עם ממלא מקום המפכ"ל מכנסים מסיבת עיתונאים בשעה שכ-100 מפגיני שמאל מפגינים מחוץ לתחנת המשטרה בה התקיימה מסיבת העיתונאים. שניהם מתייחסים לשתי סוגיות מרכזיות, אחת להתקהלויות הבלתי חוקיות שקורות לרוב בקרב מפגיני שמאל וגם אתמול ראינו בקרב הקהילה החרדית, וכמובן לשאלה השנייה המתבקשת, האם ומתי המשק יוכל לחזור לעבוד. קטע קצר מתוך דבריו של שר הבריאות יולי אדלשטיין, בואו נצפה. אתה החלפת, סליחה, אבי ניסנקורן החליף אותך במשרד המשפטים, לאחרונה הוא כינה את שרי הליכוד מושחתים. האם לא מוטב לפרק את הממשלה, לחזור לממשלת מעבר, בה הליכוד מוביל בהצלחה יתרה את הגל הראשון, להתמודד עם נגיף הקורונה בהצלחה? אני חושב שזה לא הזמן. אני כן חושב שממשלת המעבר הקודמת הייתה הרבה יותר אפקטיבית ויעילה בקבלת החלטות מממשלת האחדות הזאת שאנחנו נמצאים בה. אפשר היה לראות זאת גם בתוצאות, בהתמודדות עם התפשטות הנגיף. אבל רק שתדע שמבחינה חוקית, לו אנחנו מפזרים את הממשלה כרגע, הולכים לממשלת מעבר בראשותו של בני גנץ. זה המצב החוקי. אני סבור שמנהיגותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו היא זו שסייעה לנו לקבל את ההחלטה להיות הראשונים לצאת לסגר בגל הראשון. היינו מהראשונים לצאת לסגר. החלטה שלא התקבלה בקלות, גם לא בציבור. כן, ככה ערב, כשבינתיים הלל הבוקר, חיכוכים בין מפגינים לשוטרים מחוץ לכנסת, מה בדיוק היה שם? נכון ליטל, אז כפי שאת אומרת, באמת חיכוכים בין שוטרים וחיילים שהגיעו לאכוף את ההפגנה, הפגנת השמאל מחוץ לכנסת, במהלכה שוטרת נכבלה בפלג גופה התחתון לאחר שפעילי שמאל הכו אותה באמצעות מקל וכן שוטרים נוספים. אירוע חריג נוסף שמתקיים היום ברחובות ירושלים, כאשר שתי מפגינות שמאל עולבות בחייל צבא הגלן ישראל ובשוטרת משטרת ישראל ואף אפילו מקללות ואומרות תתביישו לכם בעבודה שאתם עושים, אתם מקיימים הפיכה צבאית. על כך לצערנו שר הביטחון בני גנץ מנחה למשוך חזרה את חיילי צה"ל מכל עבודת הסיוע לשוטרי משטרת ישראל. כן, הלל, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. לאחר שהתריע על תפוסה מלאה, בית החולים שערי צדק בירושלים יפתח מחלקת קורונה נוספת עד סוף השבוע. פרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק, שלום וערב טוב. ערב טוב. כן, אז מה אפשר ללמוד בעצם מהפתיחה של המחלקה החדשה, שמצבנו לא טוב, או שלפחות בתי החולים מצליחים להתמודד עם עם הבעיה? שני הדברים כאחד. כלומר, גם המצב לא נראה טוב כרגע. לא שהייתה ציפייה שסגר שהתחיל לפני 5 ימים יוריד בשלב הזה את התחלואה. היינו רוצים לראות אותה בעוד כמה ימים מהיום, אבל לצערי, הפרסומים היום, על אלה שחזרו מאומן ועל אחרים, אני לא בטוח על אותם תלמידי ישיבות, ושמענו הערב שסך הכל האוכלוסייה החרדית מפנימה וממושמעת. אבל אם לקראת בין הזמנים בישיבות היו סגורים במשך 45 יום תלמידים, אלפי תלמידים, עשרות אלפי תלמידים בישיבות, מה שלמעשה גרם לבידוד שלהם, כן, והיציאה שלהם הייתה אמורה להיות לאחר בדיקת קורונה שלילית, ושמענו ששליש מהם לא הסכימו לבדיקה,
זה מאוד חבל, למרות שזאת אולי האוכלוסייה הפתוחה ביותר. כן, ראינו גם את התמונות אתמול עם האוטובוסים, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך עם פרשן לענייני חרדים. אני כן רוצה לשאול אותך מה קורה אצלכם כרגע בבית החולים מבחינת התפוסה, מבחינת התפוקה. זהו, ברמת הלאום המספרים מדהימים, ברמת שערי צדק, שהוא מיקרוקוסמוס של 30 בתי החולים הכלליים במדינת ישראל, אנחנו בתפוסה מקסימלית, אנחנו נפתח מחר. לא בהמשך השבוע, אלא קרוב לוודאי כבר מחר נפתח מחלקת קורונה נוספת. פינינו את אחת מהמחלקות הפנימיות שלנו. בינתיים אנחנו מצליחים לא לפגוע בטיפול המיטבי במי שאיננו חולה קורונה, ונגדיל את היכולת שלנו בקליטת כן. חולי קורונה בעוד 40 איש. כרגע התפוסה היא כ-70 איש, כן. שזו התפוסה המקסימלית לשתי מחלקות הקורונה ויחידת טיפול נמרץ קורונה, שפועלות היום בשערי צדק. כן. אמור ממחר תהיה מחלקה נוספת. כשאתה אומר באמת, פרופסור הלוי, אנחנו משתדלים שלא לפגוע בטיפול של מי שאינו חולה קורונה, אבל אנחנו קוראים פוסטים בפייסבוק של רופאים ושומעים עדויות מרופאים שאומרים שלפעמים הם צריכים לבחור למי לתת את מכונת ההנשמה כי אין מספיק. לא במדינת ישראל. לא, לא. Mm-hmm. לא. את לא קראת בשום מקום בפייסבוק. זה פייסבוק מאיטליה. אני שמעתי מחברה שלי שהיא רופאה מתמחה, שהם לא, צריכים להחליט מה לעשות עם מכונת הנשמה. אנחנו רחוקים מזה. אין מחסור במכונות הנשמה. Mm-hmm. יש במדינת ישראל היום למעלה מ-3,000 מכונות הנשמה. יש בעיה של צוות שגם היא פתירה לפחות באופן חלקי וכמעט מיטבי, כי לצערי במדינת ישראל מנשימים חולים במחלקות פנימיות כל ימות השנה, בעיקר כן. במגפות שפעת. אני יכול להעיד כ-1,000 עדים שהמצב כרגע הוא לא יותר גרוע מאשר בשיא מגפת שפעת, בעונת שפעת קשה. ואני מציע שתחזרי לחברה שלך, כי זאת אמירה מאוד מסוכנת ומפחידה את הציבור. היא סיפרה לי עדות, עדות פנימית מתוך משמרת שהייתה לה אך בסוף השבוע. אין עניין של מחסור במכונות הנשמה בשום בית חולים במדינת ישראל. וזה חשוב להגיד לציבור, כי אנחנו בקהילה הרפואית לא בפחד, בפניקה, שאנשים יימנעו עם סימפטומים משמעותיים שבימים כתיקונם היו מביאים אותם לבתי החולים, יימנעו מלהגיע, ועל זה אנחנו עולים לשלם מחיר לא פחות, אולי יותר מאשר במגפת הקורונה. כן. ולכן העניינים האלה שהיום בתי חולים חורצים גורלות וחיים לכל חי ממחסור בתשתיות או בציוד ממש רחוק מאוד, מחסור בצוות קיים, עובדים מהר מאוד למלא את השורות, והמחסור הוא לא יותר מאשר בשיא ימות כן. חורף מגפת שפעת. זה לא בא לומר שהקורונה היא שפעת, כן. ממש לא, אני לא מאנשי כן, יום המלץ. המחלה היא מאוד רצינית. כשלאחתך בתי החולים בארץ ערוכים לקראת החורף שמגיע? אני חושב אלינו? שהמספר 800 שננקב כקו אדום, הוא כבר מזמן השתנה לאור ההיערכות שנערכנו בחודש וחצי, חודשיים האחרונים. אם תהיה מגפת שפעת רצינית, ואני מאוד מקווה שהריחוק החברתי יגרום לזה שהיא לא תהיה, אם זו תהיה שנת מגפה חמורה, כמו שחלק מהשנים האחרונות יהיו, אנחנו נהיה בבעיה בצירוף עם הקורונה. שאנחנו רואים עכשיו, ואולי שאלה האחרונה ברשותך, למעלה מ-800 חולים קשים כרגע בקורונה, להערכתך הסגר הזה יביא לסוג של שיפור במצב התחלואה? אני משוכנע שהסגר יביא לסוג של שיפור, אבל אם נראה אותו, אנחנו נראה אותו החל מעוד שבוע, בהדרגה רבה מאוד. פרופסור יונתן הלוי, נשיא שערי בית החולים, שערי צדק, תודה רבה לך. תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו עם נתוני הכלכלה המדאיגים, 43,000 דורשי עבודה חדשים מאז יום חמישי, 163,000 מאז תחילת הסגר. אנחנו איתך, ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אפשר להניח שאם הסגר יימשך כן. יותר מחודש לפי התחזיות של ראש הממשלה נתניהו, אנחנו עומדים בפני מצב קשה מאוד. נכון, אנחנו נעבור להערכתי את המיליון מובטלים. כרגע, כמו שאמרת, 163,000 מובטלים חדשים, או אנשים שרובם בחל"ת, 91% הם בחל"ת, אבל זה כבר לא כל כך משנה, כי עם סגר של מעל חודש, חלק מהחל"ת יהפכו להיות מובטלים. אנחנו מדברים על גידול של 4% נוספים באבטלה מתחילת הסגר, מיום לפני ראש השנה. אנחנו מדברים היום על סך הכל 895
5 מובטלים לפי שירות התעסוקה. כמובן, לפי הלמ"ס זה פחות, וביטוח לאומי לכל אחד יש את השיטות שלו. אבל אם אנחנו מדברים על הלמ"ס, אנחנו מגיעים כבר לשירות התעסוקה, אנחנו מדברים כבר על 22% אבטלה, מתוכם דרך אגב 13.8% חל"ת, 8.2% אבטלה. אלה מספרים שאנחנו לא רוצים לראות. זה מן הסתם בתקופה הקרובה ילך ויעלה, נגיע למיליון מובטלים כנראה, אני מקווה שלא יותר. ככל שהסגר יתארך המצב לגמרי יחמיר, וזה לא נראה טוב, בהחלט לא. כן, כשאם ראש הממשלה נתניהו מדבר על לפחות חודש סגר, איך נערכים לכך במשרד האוצר, למה שהולך לקרות כאן במשק? אז קודם כל, במשרד האוצר מן הסתם יתנו מענקים שוב, את אותם מענקים שכבר נתנו ואולי יגדילו אותם. צריך להגיד ש-80 מיליארד שקלים כבר הוכרזו, ורק 30 מיליארד מתוכם הועברו לציבור, לעסקים, לעצמאים וליחידים. ככה שיש עוד 50 מיליארד בקופה שלא נוצלו, ואלה החדשות הטובות באמת. יש בהחלט מאיפה לתת כרגע כסף מתוך מה שהצהירו ולא נתנו. אבל צריך להגיד שנכון להיום מדברים על אסטרטגיית יציאה ממשבר הקורונה, וזה משהו שלא דיברו עליו בעבר, וזה כבר משהו מאוד חיובי. צוות מומחים מהטכניון מגיש למל"ל את ההמלצות שלו לתוכנית בשישה שלבים. השלב הראשון זה השלב שאנחנו נמצאים בו, זה הסגר. בשלב השני, כאשר נגיע לפחות מ-2,000 נדבקים ביום, תעשייה ומשרדים ללא קהל ולימודים עד כיתה ב' יוחזרו. יחכו לפחות שבועיים בין שלב לשלב כדי לראות את ההשפעות של כל שלב שלא הולכים אחורה. שלב שני זה פחות מ-1,000 נדבקים ביום, אנחנו כבר מחזירים את חנויות הרחוב ואת השווקים, עדיין לא את הקניונים, עדיין לא מסעדות וענפי תיירות, הם עוד הרבה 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 מאחורה. כן. רק שנגיע למצב של 400 ביום, שזה נחשב למצב של שליטה וירידה של 20% שבועית, יפתחו הקניונים, כיתות ג' ד', משרדים לקבלת קהל, ויורחבו מפגשים גם המשפחתיים והחברתיים. כן. שימי לב, ליטל, הדבר הזה, מסעדות וענפי תיירות יפתחו, זה אומר מלונות, כל ענף התיירות, רק שיהיו 100 נדבקים ביום וירידה של 20% בשבוע. זה מצב שאנחנו לא רואים אותו היום קורה בטווח הנראה לעין, וזה אומר שהמסעדות, בתי המלון, ענף התיירות, יש שם עוד דרך ארוכה, ארוכה מאוד לעבור, גם אחרי שהסגר הזה ייפתח. כן, יש כאן בהחלט מלחמה ארוכת טווח. ארז צדוק, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. תודה רבה. גם צהל נערך לסגר, ולפי החלטת הרמטכ"ל, החיילים יישארו עד חודש בבסיסים. במקביל, נערך פיקוד העורף להגדלת כמות החוקרים האפידמיולוגיים. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, ערב טוב. ערב טוב ליטל, גם לך. כן, אתה מדבר עם מפקד... כן, אז כפי שאמרת... כן, אנחנו איתך. נכון, אני מדבר עם מפקד המערך החקירות האפידמיולוגיות בצבא, מי שהיה עד לא מכבר מפקד פיקוד העורף של מחוז חיפה, פתאום הקפיצו אותו לתפקיד הזה. הוא קיבל את התפקיד הזה כאשר היו ברשותו 500 אנשי משרד הבריאות, אבל מהר מאוד הבינו משרד הבריאות, וזה כן יש לומר לזכותם, שהם לא מסוגלים לבצע את כל כמות החקירות הזו, הם לא מיומנים בכך, הם לא מוכשרים לכך, לדבר עם מסה של 9 מיליון בני אדם, של אוכלוסיית מדינת ישראל, ואז הצבא, פיקוד העורף, מקבל על עצמו את כל התפקיד הזה. בתחילה מגייסים בין 300 ל-700 חיילים, לאט לאט בהדרגה, והיעד המרכזי הוא להגיע ל-2,500 חוקרים, אותו יעד גם שדיבר עליו שר הביטחון הקודם נפתלי בנט, שהם מיועדים ומסוגלים יהיו לפענח את כל שרשרת ההדבקה. כלומר, הרעיון המרכזי הוא להגיע בתוך שעתיים למצב שבו אדם שאומת יגיעו אליו טלפונית לחקירה. היכן היית? עם מי היית? היום זה לוקח בערך 2-3 יומים, ואז כמובן הוא נפגש עם עוד ועוד ועוד אנשים, וזה מעריך מאוד את שרשרת ההדבקה. אלוף משנה מרגלית מספר לנו שגם האיכות של החקירות תהיינה הרבה יותר משובחות, הרבה יותר טובות. הם למעשה הכינו 29 מצגות כדי להכשיר את החוקרים הללו, כדי שידעו מה לשאול. והוא מספר לי למשל שאנשים פוחדים לענות, כיוון שהוא אומר, עוד מעט יפטרו אותי,
אז בשביל מה לי לענות שהייתי עם זה וזה וזה, או שאני אסגיר בני משפחה שלי? היום שיטת החקירה תהיה הרבה יותר חכמה, הרבה יותר מעודנת, הרבה יותר מבהירה לאזרח שלא יקרה לו שום דבר, שאף אחד לא יודע מזה. יעד בהחלט גבוה, רף בהחלט גבוה, והוא מבטיח לנו שעד הראשון ל-11, כלומר בעוד כחודש ימים, 2,500 חוקרים יהיו בצוות שלו, ואז כולם באמת יוכלו לדעת מה מצבם. בנוסף לכך, כמו שפתחת, הרמטכ"ל לא לוקח את החשבון הזה עד הראשון ל-11, הראשון לנובמבר, והוא משאיר את כל החיילים שנמצאים בבסיסים סגורים בתוך הבסיסים של עצמם. כלומר, עוצר יציאות שיהיו לפרק זמן של חודש ימים. כל מי שיגיע הבוקר הזה, או יגיע מיד אחרי סוכות מהבית שלו, ייקח לעצמו הרבה ציוד, הרבה סנדוויצ'ים בקיטבק שלו, כיוון שהוא יהיה בצבא חודש ימים. כן, המצב בהחלט לא טוב. קובי פינקלר, תודה רבה לך בשלב הזה. אנחנו נחזור אליך בהמשך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, חזרנו ואנחנו רוצים לחזור כאמור לדברים שאמר ראש הממשלה בנימין נתניהו מוקדם יותר בעצרת האום, שם התייחס להיערכות הסודית של חיזבאללה בלבנון. בואו נשמע. We all saw the terrible explosion at Beirut port last month. The explosion happened here. This is the Beirut port. 200 people died, thousands of people were injured, and a quarter of a million people were made homeless. Now here's where the next explosion could take place, right here. This is the Beirut neighborhood of Janakh. It's right next to the international airport. And here, Hezbollah is keeping a secret arms depot. This secret arms depot right here is adjacent, a meter away from a gas company. These are gas canisters, right here. It's a few meters away from a gas station. It's 50 meters away from the gas company. Here are more gas trucks. And it's embedded in civilian housing here, civilian housing here. The Janakh neighborhood residents, this is the actual coordinates. So I want to show you the entrance to Hezbollah's missile factory, because that's what it is. It's right here. This is the gas company, and this is the missile explosive depot. I say to the people of Janakh, you've got to act now. You've got to protest this. Because if this thing explodes, it's another tragedy. I say to the people of Lebanon, Israel means you no harm, but Iran does. Iran and Hezbollah have deliberately put you and your families in grave danger. And what you should make clear is what they have done is unacceptable. You should tell them, tear these depots down. Just a few days ago, one of these depots exploded at Ein Kana in South Lebanon. And that is why the international community must insist that Hezbollah stop using Lebanon and Lebanese civilians as human shields. כן, כך ראש הממשלה נתניהו לפני זמן קצר. קובי, אנחנו שוב איתך. דובר צהל, משחררים עוד מידע בנוגע לפרסום הזה של ראש הממשלה. נכון, גם דובר צהל משחרר מידע, וגם משיחות שאני מקיים ממש בדקות האחרונות אחרי נאומו של ראש הממשלה עם גורמים בכירים מאוד בצבא, והם מדברים על כך שמה שנתניהו חשף הערב הזה בעצרת האום, מה ששמענו על שכונת נג'אח, או אל נג'אח כפי שהוא קורא לה, על אותו מצבור טילים שנמצא ממש סמוך לתחנת דלק ולמצבור גז, אז מגלה לנו הערב הזה אותו גורם בפיקוד הצפון של הצבא שישנם עוד שני מצבורים ש נמצאים בבירות, שעליהם לא דיבר נתניהו מקוצר הזמן, אבל אנחנו נחשוף אותם כאן לראשונה. הראשון הוא אתר תת-קרקעי לייצור רכיבי טילים שנמצאים בשכונת אל-קלילי, גם הם בבירות עצמה. זה מתחת לארבעה בניינים, כל אחד מהם בני שבע קומות, כאשר הם מאכליסים הבניינים הללו 50 משפחות, וכל אחד מהם למעשה עתיד או עשוי להיות ביום מן הימים קורבן, כמו שהיה לפני זמן לא רב בנמל הימי של בירות. עוד אתר נוסף שבנה החיזבאללה בחסרות אותם בניינים בחצי שנה האחרונה, ייצור
לרכיבי טילים בשכונת שואפת. גם היא נמצאת באזור מסגד, באזור שנמצא 90 מטר ממסגד, מסגד שמאכלס רבים מאוד מתושבי ביירות המוסלמים. אלה מגיעים אליו בצורת דירה, ומתחת למסגד הזה, במרחק של 90 מטר ממנו, מנהרות שמובילות גם אליו, מפעל גדול מאוד של טילים, רכיבי טילים, שבנה חיזבאללה בשנה האחרונה. לאמור, אם חשבנו שהחיזבאללה, נסראללה, ויתר על כל הרעיון שלו להשמיד את מדינת ישראל עם פרויקט המנהרות שנחשף לפני כשנתיים, הרי אנחנו מגלים הערב הזה גם את נאומו, בנאומו של ראש הממשלה, את הסיפור המרכזי הזה של חשיפת מפעל הטילים בשכונת הנג'ח, ועוד שני מפעלים לייצור רכיבי טילים בשתי שכונות בביירות, וזה מתוסף לאותו פיצוץ שלא היה מדובר עליו מספיק, אנחנו דיווחנו עליו כאן בערוץ 20, בשכונת או בכפר שנקרא אנקנה, לפני שבוע, שם פיצוץ גדול, פיצוץ כתותה מתחלה טכנית, אבל פיצוץ כזה יכול להיות גם ליטל בבירות עצמה, כאשר מתחת לבניין של 7 קומות עם 70, 50 משפחות, קורה אסון כזה, זה הרבה יותר גדול מאשר ה-200 הרוגים שהיו בנמל של ביירות עם כל האסון הכבד שהיה שם. כן, ואני מניחה שתושבי לבנון מודים עכשיו לישראל על החשיפה הזו. תודה רבה לך, קובי, על העדכון הזה. אנחנו איתך, ברוך ידיד, אני מניחה ששם בלבנון כרגע ברשתות תרעומת גדולה על החשיפה הזו של ישראל. בשלב זה גם ברשתות, גם בקבוצות וואטסאפ, מביאים את דבריו של ראש הממשלה כפי שהם, ללא הרבה מדי פרשנויות, אבל כבר ניתן לראות בחלק מהרשתות הבנה לכך שנתניהו למעשה מנצל את התסיסה שהתפרצה בביירות מאז הפיצוץ בנמל, ושכוונה ברובה כנגד חיזבאללה וגרורותיה, וכפי הנראה הדברים שאומר ראש הממשלה נופלים היטב על אוזניים די קשובות, הייתי אומר, לפחות בביירות עצמה. כן, חשיפה לא פחות ממדהימה, ברוך, תודה רבה. אנחנו לעניין הבא, לא רק בישראל, בכל העולם מודאגים מהתפשטות נגיף הקורונה. בארגון הבריאות העולמי מעריכים שעד שימצא חיסון, מניין המתים כבר יעמוד על יותר משני מיליון בני אדם. הנה עוד פרטים בכתבה הבאה. הקורונה משתוללת בעולם, כשמונה וחצי חודשים מאז מקרה המוות הראשון במחוז וואן בסין, מספר המתים מהנגיף חצה הלילה את מיליון, ולפי ארגון הבריאות העולמי, אפשר שמספרם אף גדול יותר. The numbers that are currently reported probably represent an underestimate of those individuals who have either contracted COVID-19 or have died as a cause of it. There are situations in countries where countries require a form of death certification. כ-20% ממקרי המוות מקורונה התרחשו בארצות הברית, שם נספרו יותר מ-210 אלף חולים שקיפחו את חייהם. אחרי ארצות הברית, ברזיל עם 142 אלף מתים, ואחריה עם נתוני תמותה גבוהים, הודו ומקסיקו. ישראל נמצאת גם היא בצמרת המדינות האלה, עם יותר מ-1,500 מתים, נתון מאוד גבוה, אולי הגרוע ביותר בעולם, ביחס למספר התושבים. בארגון הבריאות העולמי מעריכים שעד שימצא חיסון לנגיף, מספר המתים מקורונה עלול להגיע לכ-2 מיליון. Our world has reached an agonizing milestone. The loss of 1 million lives from the COVID-19 pandemic. It's a mind-numbing figure. Yet we must never lose sight of each and every individual life. They were fathers and mothers, wives and husbands, brothers and sisters, friends and colleagues. The pain has been multiplied by the savageness of this disease. הגל השני מכה בעולם בעוצמה גדולה. קצב התמותה עולה באופן מדאיג. בשלושת החודשים האחרונים הוכפל מספר המתים מהנגיף. עלייה דרמטית גם במספר הנדבקים. בימים האחרונים קרוב לכ-300 אלף בכל יום, ובסך הכל נספרו יותר מ-34 מיליון חולים. אחת הסיבות לנתונים הקשים האלה היא הגידול במספר הבדיקות שחושפות את היקף התפשטות המחלה. הנשיא טראמפ הודיע בראשית השבוע על בדיקות מהירות שיופצו ברוב המדינות ברחבי ארצות הברית כדי לאפשר איתור חולים ולהקל על הפעילות הכלכלית. We're announcing our plan to distribute 150 million Abbott rapid point of care tests in the coming weeks, very, very soon. This will be more than double the number of tests already performed. These new Abbott rapid point of care tests are easy to use and return results within just minutes. You'll have a result at a maximum 15 minutes. Machine, no machine is required to process them.
It's this easy. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Into the test. Twist it 3 times. The adhesive is pulled off. And you wait 15 minutes. And that is the test. בצל התפרצות הגל השני בעולם, דאגה רבה מהעובדה שהחורף ממש בפתח, ורבים צפויים לחלות בשפעת, מה שיחמיר את המצוקה בבתי החולים בכל רחבי הגלובוס. המציאות העגומה הזאת מחייבת למצוא בהקדם חיסון לקורונה. להערכת ארגון הבריאות העולמי, חיסון יעיל ואמין לא יהיה לפני אמצע השנה הבאה, אף כי הנשיא פוטין טוען שנמצא חיסון טוב והוא כבר בשימוש. מומחים ברוסיה עוטפים היום את הביקורת שהחיסון שלהם אינו אמין. Я бы хотел услышать, кроме сомнений, конкретные факты, которые говорят, почему эти сомнения у них возникли. На сегодняшний день нет никаких указаний, что разработанные вакцины по своим побочным действиям отличаются от тех вакцин, которые находятся в национальных календарях прививок многих сотен государств. הנשיא טראמפ טוען באדיקות כי עוד לפני הבחירות בארצות הברית בנובמבר הקרוב תתחיל הפצה של לפחות 100 מיליון מנות של חיסון. בינתיים המרוץ העולמי לחיסון אינו פוסק לרגע. כ-10 חברות נמצאות בשלב השלישי והאחרון בניסוי לחיסון, והן מדווחות כי הן קרובות למציאת חיסון תקין. We can overcome this challenge, but we must learn from the mistakes. Responsible leadership matters, science matters, cooperation matters, and misinformation kills. הקורונה היא אפוא מחלה קשה ומסוכנת מאוד, ששינתה את פני העולם. האיום הקיומי של רבים גובר, הארץ של הכלכלה העולמית והאישית מגביר את המצוקה ואת החרדות של מאבק ההישרדות. הנגיף היום אולי יותר מתמיד לימד את העולם כולו מה באמת חשוב כעת, ושיש צורך לשיתוף פעולה גלובלי כדי למגר את האסונות נוסח הקורונה. עכשיו אנחנו לעניין הבא, הסכם איסטנבול, פיוס בין חמאס לפתח גורר את הרשות הפלסטינית לבחירות. גורמים ברמאללה חוששים כי מהלכי האחדות עם חמאס בצל ירידה במעמדה של הרשות תוביל לבחירות. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, מתי מפרטים? נכון, גורר זו המילה הנכונה. בחלק מהמקומות אפילו נאמר, אבו מאזן מהמר כעת על אשף במגעיו מול חמאס. בהסכם איסטנבול שנחתם בין ג'בריל רג'וב לבין איסמעיל הנייה לפני מספר ימים, סוכם בין השאר על בחירות גם לפרלמנט הפלסטיני, אבל כפי שחמאס ביקשה, גם לנשיאות, כלומר אבו מאזן, ואפילו למועצה הלאומית של אשף, מה שאומר שאבו מאזן כבר מקבל את תנאיה של חמאס, היא הרי דרשה לא רק לפרלמנט. בין השאר, אנחנו שומעים ממקורות שגם נושא רי ארגון באשף נדון, חמאס דורשת שליש מהפרלמנט האשפי, ובין השאר מדברים גם על פירוק הזרוע הצבאית של החמאס, כלומר הנושא הזה לא עולה לדיון, מה שאומר שחמאס מקבלת כרטיס מאבו מאזן לבחירות, מבלי שהיא נדרשת אפילו לפרק את הזרוע הצבאית שלה ברצועת עזה. כן, כשלערכתך באמת הפלסטינים ילכו עד הסוף לבחירות עם הדבר הזה? נכון להיום, הרי ב-2019 הפלסטינים הלכו קרוב מאוד לבחירות ולא הגיעו לקצה. נכון להיום הם קרובים מאוד, אבל יש עדיין לא מעט מהמורות בדרך. כך או כך הפלסטינים זקוקים לבערך 4 חודשים, מה שאומר שהבחירות שלהם יהיו אחרי הבחירות בארצות הברית. למרות שראש הממשלה הפלסטיני אומר, אנחנו מוכנים לספק את כל הצרכים. אבל ישנם הרבה מעבר לנושאים הפרוצדורליים. מקורות ברמאללה אומרים לנו היום, אבו מאזן לפי שעה ינסה לפעול רק לבחירות לפרלמנט, ולא לעמוד בתנאי של חמאס לבחירות מעבר לזה. רק בשבוע שעבר ציינו כאן סקר שמראה שהנייה נהנה מ-52% תמיכה מול 39% בלבד לאבו מאזן. גורמים גם בפתח, גם אנשי מודיעין פלסטינים כבר הזהירו באחרונה מפני הליכה כזו לבחירות. שבינתיים נראה שהרשות הפלסטינית פונה גם בהדרגה במקביל לציר הקטרי והטורקי. אנחנו רואים לדעתי סטייה חריפה של אבו מאזן לכיוון הקטרי הטורקי. לא בכדי מגיע ג'בריל רג'וב למצרים לאחר שהוא מבקר בקטר ולפני כן בטורקיה. כל הביקור הזה נראה לי לפחות כמהלך של פיוס כלפי המצרים.
משום שכאשר אבו מאזן פונה לטורקים קטרים, הוא למעשה לוקח את תיק הפיוס מידיה של מצרים ומפקיד אותו בידי טורקיה, מה שמחליש ומה שפוגע ביוקרה של המצרים. כבר אפשר לראות היום מאמרים פובליציסטיים מצריים שיורדים גם על ג'יבריל רג'וב שמוביל את המהלך, בטח על החמאס, אותה הם מכנים ארגון טרור. אבל הדרך לבחירות היא עדיין רחוקה וארוכה. אבו מאזן יצטרך בקרוב לחוקק או לתקן מספר תקנות, בין השאר הוא יצטרך להבטיח שהמתמודדים מהחמאס, אם יתמודדו, אינם חייבים להצהיר כי הם רואים באש"ף את הנציג הלגיטימי היחיד. ישנה סוגיית מזרח ירושלים, לפני שנה הסוגיה הזו של קלפיות במזרח ירושלים היא הייתה למעשה כיסא המפלט של אבו מאזן מכל התהליך הזה שאיים עליו. הפלסטינים כעת מדברים על אפשרות להצביע באפליקציה או הצבעה אלקטרונית, ובין השאר הם מדברים על הצורך לאפשר למזרח ירושלמים להתמודד בהסכמה, כלומר ללא בחירות. גם הקטרים, צריך לומר, מציעים לאבו מאזן ללכת מראש לממשלה משותפת, לפרלמנט משותף עם החמאס. מעניין מאוד שג'יבריל רג'וב תומך בזה, מנגד הוא מנסה להעלות תנאי משלו, אבו מאזן יהיה היחיד שמועמד לבחירות כנשיא. ברוך ידיד, תודה רבה. תודה. שר הביטחון בני גנץ נעם היום בטקס הזיכרון למלחמת יום הכיפורים והשווה בין המאבק בקורונה למלחמה, שם הוא אמר לא הגבנו כראוי, הימים שאחרי המלחמה הזאת לא יהיו כמו שהכרנו. הנה. בעת הזו עלינו להיות ממוקדי מטרה, והמטרה היא לנצח את הנגיף, להביס אותו. הביטחון הלאומי שלנו מצריך התמודדות נחושה עם המשבר הבריאותי והמשבר הכלכלי שבעקבותיו. הביטחון הלאומי שלנו מחייב בניין מחדש של החוזה בין הציבור לנבחריו, כבוד לחוק וציות להנחיות. בימים האלו אנו עומדים בפני מלחמה בשדה קרב שונה לגמרי. צריך להודות ביושר, גם הפעם נתפסנו לא מוכנים. הרעבנו את מערכת הבריאות המצוינת שלנו לאורך שנים. לא הגבנו כראוי, וגם הפעם המחיר שאנו משלמים ונשלם בחיי אדם כבד מאוד. אבל גם הפעם אנחנו ננצח. יוצאים עכשיו להפסקה קצרה, מיד אחריה ביידן וטראמפ עולים לקרב טלוויזיוני הלילה שעון ישראל, איפה כל אחד מהם עומד בסקרים, וגם נהיה עם תחזית מזג האוויר להמשך השבוע. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. בלי לחיצות ידיים וכמעט ללא קהל, ביידן וטראמפ יעלו לפנות בוקר שעון ישראל לאימות על ליבה של אמריקה. ביידן ינסה להיראות נשיאותי ולא להיכנס לקרבות בוץ. טראמפ יציג את יריבו כחלש, דמנטי, ויעשה כל מאמץ להוציא אותו משליטה. איילת אמרם, כתבתנו, ערב טוב. אז האם האימות באוהיו עשוי לשנות את התמונה בדרך לניצחון? ערב טוב, ליטל. זוהי אכן השאלה הנכונה, ולזה מכוונים טראמפ ואנשיו, שהאימות הערב יהווה נקודת מפנה לקראת הבחירות הצפויות פה בארצות הברית. הערב, כאמור, בשעה 9 שעון ארצות הברית, 4 לפנות בוקר שעון ישראל, התקיים האימות שערך כשעה וחצי בהנחייתו של קריס וואלס מרשת פוקס ניוז. יהיו 6 נושאי אימות. כל נושא יערך כ-15 דקות, כאשר המנחה שואל שאלה, למועמד יהיו 2 דקות להשיב, וכל שאר הזמן יתקיים האימות. כאמור, 6 נושאים, כאשר הראשון הוא הרקורד של המועמדים, השני בית המשפט העליון, השלישי מגפת הקורונה, הרביעי המתח הבין גזעי באלימות בערי ארצות הברית, החמישי שלמות תהליך הבחירות, והשישי המצב הכלכלי בארצות הברית. אתמול עלתה פרשת המס בניו יורק טיימס, שטראמפ נמנע במשך שנים לשלם מיסים. טראמפ בתגובה השיב שמ-2015 הסיפור הזה עולה, וזה בעצם פייק ניוז של התקשורת, שמעלים שוב ושוב את הנושא מחדש. הוא אומר, שילמתי מיסים במיליוני דולרים. יש לי חובות, אך הם מעטים לעומת הנכסים העצומים שיש לי. זה הולך להיות עימות לוחמני, בלתי מתפשר ונוקב מצידו של טראמפ. בואו נראה איך ביידן יוכל לעמוד מול המתקפה הצפויה הערב.
מבחינת ארצות הברית, זה הולך להיות כנראה האימות הנצפה ביותר בכל הזמנים. הסופרפול הפוליטי מחכה לנו הערב. כן, תודה לך איילת, ואנחנו איתך קובי ברדה, ראש תוכנית גל בשערי משפט ומומחה לענייני ארצות הברית. שלום וערב טוב. ערב מצוין. כן, אז אפשר לומר, ארצות הברית חוותה שנה מטלטלת, מגפה קטלנית, משבר כלכלי, הפגנות, מאומות ברחובות, ונראה כאילו טבלת הסקרים לא ממש זזה, כלומר, הקרב עדיין צמוד בין טראמפ לביידן. נכון, ולמעשה, גם אם אנחנו מסתכלים על, גם על תצריף של כל מכוני הסקרים, כפי שמפרסם נייט סילבר, וגם אנחנו מסתכלים על סקרים של מכונים עם אוריינטציה קצת יותר רפובליקנית, נגדיר אותם כמו מכון טרפלגר, המספרים מדברים על כך שבמדינות המפתח ביידן מצליח לשמר איזשהו סוג של הובלה בפנסילבניה, בוויסקונסין, במישיגן, ולכן הערב הזה הוא כל כך חשוב עבור דונלד טראמפ, הערב הזה שבו בעצם בפעם הראשונה הוא יוכל להלום, אם תרצי, במתמודד ג'ו ביידן, שהוא מגדיר את הקמפיין שלו, קמפיין שנעשה מהמרטף, ואת התקשורת שמראיינת אותו כמי שמגישה לו מה שנקרא softballs, מרימה לו להנחתות אם תרצי. כן. זה בעצם התבילת אש הראשונה של ביידן מול סיטואציה עוינת אם תרצי. כן, כשאפשר באמת קובי להניח שטראמפ יהיה טראמפ עם הישירות שלו, לא יפספס הזדמנות לעלוב בביידן, אבל המרוץ לנשיאות ארצות הברית באמת לא באמת מוכרע רק ברמת האימות וגם לא ברמה הארצית כמו שאנחנו מכירים. כלומר, מה שיכריע בסופו של דבר הוא מה יקרה במדינות עצמן. נכון, ואני רוצה לתת איזשהו תשומת לב למשהו שלא מרבים לדבר עליו, לפחות לא בתקשורת הישראלית. למשל, בחודש אוגוסט המפלגה הרפובליקנית רושמת 58 אלף מצביעים חדשים במדינת המפתח הסופר חשובה פלורידה, המהווה 91% עלייה ביחס לאוגוסט 2016. מפלגה הרפובליקנית, אם תרצי היום השם שלה זה המפלגה הטרמפיסטית, עובדת בשטח, מה שנקרא boots on the ground, דופקת בדלתות, מנסה לרשום אנשים, ודונלד טראמפ, אני מניח שזה גם יוכל להיות תשתית טובה לשאלה אחרי זה, נהנה מסי של כל הזמנים בקדנציה שלו בתמיכה בבייס. הסקר האחרון של גלופ מדבר על 93% תמיכה בבייס, זה מספרים שאפילו אסד האב לא הצליח להחזיק. כן, כשראינו את המפגן המרשים של כל כנסי התמיכה של דונלד טראמפ, שחוטף גם ביקורת מהצד השני, ביקורת על כך שאנשים מגיעים לכנסים המאוד מאוד צפופים האלו, בלי מסכות, כמעט לחלוטין מתעלמים מהקורונה. בוא נזכיר, למעלה מ-200 אלף הרוגים מקורונה בארצות הברית. נכון, כי למעשה בחודש האחרון, רק בסוף השבוע היה את עצרת התפילה, כ-100 אלף אוונגליסטים מגיעים לוושינגטון די-סי ומקיימים עצרת תפילה. אנחנו רואים את זה כמעט בכל אפיק אפשרי, גם את התזזתיות של הנשיא טראמפ שעובר ממדינה למדינה, הוא ובני משפחתו אגב יש לציין, מגיעים לעצרות שבהם, אגב, שמתי לב שלאחרונה כן מקפידים שלפחות האנשים שעומדים הפנים למצלמה ישימו איזה יעטו מסכה, אבל הוא עובד בצזיתיות, הוא חורש את הקרקע. לעומת זאת, אצל ביידן הקמפיין מאוד מאוד דפנסיבי, אם תרצו, מנומנם, בשביל זה הוא קורא לו סליפי ג'ו, הוא מעדיף לשחק בטוח על בונקר, כמה שפחות לטעות, לא מעט בגלל החשש שיכול להיות שיש לו איזשהו סוג של דמנציה, בשביל זה היום המפגש אמור להיות מאוד מאוד רלוונטי, לראות האם הוא מצליח לתת תשובות קוהרנטיות, שמייצרות היגיון של זמן, מרחב ושליטה בנתונים. רק כן. בשבוע שעבר הוא אמר שעד סוף הנאום שלי ימותו כ-200 מיליון אנשים מקורונה, כאשר כמובן הוא התכוון ל-200 אלף. לכן המטה של טראמפ בונה מאוד על הקמפיין היום בתור איזשהו נקודת פריצה קדימה. כן, מה שבטוח הולך להיות שואו של ממש לציבור שם בארצות הברית. קובי ברדה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. אנחנו לעניין הבא. בחזית המאבק בקורונה נמצאים הלוחמות והלוחמים השקטים, בהם גם טכנאי מכונות ההנשמה בבתי החולים, אלה שרואים את החולים הקשים ביותר, לפעמים רגעים לפני שהם נפרדים מן העולם. כתבנו הלל ביטון רוזן שמע מהם על הימים הלא פשוטים שהם עוברים. היחידה הנשימתית מטפלת בחולים מונשמים, מסייעת לרופאים ולצוות סיעודי לטייב את ההנשמה. אנחנו מכינות את המנשמים או את ההנשמה הלא פולשנית,
מנסות לזהות מטופלים כדי למנוע מהם את ההנשמה הפולשנית, את הצינור שמכניסים, ופעילות מאוד במחלקות, גם בטיפולי נמרץ, בפגייה, וכמובן בקטר שעומדת פה לפנינו. איתנו נמצאת גם אחת הטכניות שלך, עינב, אנחנו מבינים שאת חזרת מחופשת לידה בשביל לסייע בעצם במאמץ. כן, אני בדיוק עזבתי את הגל בגל הראשון, הכנסתי לבידוד בשבוע 39, חזרתי ישר לתוך הגל השני, מהיום הראשון שחזרתי רציתי להיכנס לקורונה. התפקיד שלנו מאוד חשוב בפנים, אנחנו עוזרים לכל צוות הרופאים בטיפול נמרץ, ביחידות הרגילות שבפנים, בהנשמה לא פולשנית, כדי לא להגיע להנשמה פולשנית. לך בעצם היה את האפשרות להבדיל בין הגל הראשון לגל השני, מה שונה כעת? כרגע אנחנו יותר ערוכים, למרות שהמספר הוא יותר גדול ואנשים יותר צעירים. אנחנו, אין לנו צפי לאף אחד, אף אחד לא יודע לאן זה הולך ולאן זה יגיע, אבל אנחנו מאוד ערוכים כל הצוותים, ואנחנו כולם עומדים בשיתוף פעולה. אנחנו במערך ההנשמה כבר זה רוטינה בשבילנו, אנחנו נכנסות כל יום פעמיים לפעמים, ושתי בנות, אנחנו יודעים את כל העבודה. אבל עדיין זה משהו שהוא בלתי ידוע, גם צעיר. עטרת, את נמצאת כאן איתנו, אנחנו מבינים שאותך ממש הזעיקו עוד במהלך הסטאז' להיכנס ולהתחיל לעבוד. כן, אז אני בעצם רק סיימתי את הסטאז', צללתי ישירות לתוך הקורונה, ואז באמת הבנתי אותם שהם עוד לפניי הם נכנסו, והבנתי על מה הם מדברות שם. הקורונה מביאה את המטופלים למצבי קצה, ממש. מה הרגע הכי קשה מאז שהתחלת לעבוד? רגע שבאמת הרגעת שאת עומדת בתור בן אדם אפילו להישבר. אז הפעם הראשונה שנכנסתי הייתה חולה שהיא כבר לא עלינו עמדה ללכת מן העולם, ואני יצאתי והיא פשוט הייתה שם לבד, ואתה מבין שהאמצעים שלך מוגבלים. אין לך דרך לעזור לה יותר. כן, בדיוק. עינב, לך היה רגע כזה? אני חושבת שבעיקר זה הבדידות של החולים. אתה אפילו נכנס, הם מבקשים לך לפתוח את הריבה, לעזור עם הקוטג', הם בודדים, ממש, ממש, ממש. זה הכאב הכי גדול. מעבר לסבל, כמובן, של המחלה. אבל הבדידות היא הנוראית בעיניי. יש איזשהו רגע שלקחתי איתך הביתה, שלא תשכחי אותו? אני חושבת שיש המון רגעים כאלה, כי המחלקה היא מאוד קשה. גם אתה נכנס היום ומחר הבן אדם לא נמצא, או שהוא נמצא כל כך הרבה זמן, אבל זה בעיקר מה שאני חושבת. בעיקר זה הבדידות, החוסר התקשורת. מיכל, יש איזשהו מה שאת רוצה להגיד לאנשים הרבים שכרגע צופים בנו בבית, איך הם יכולים פחות להקשות על העבודה הבאמת חשובה שלכם? קודם כל להאמין למה שאנחנו אומרים, כמובן להישמע להוראות. אין פה שום דבר שאנחנו אומרים שהוא לא נכון. יש באמת מגפה, ומגפה שעלולה להסתבך מאוד, שתעלה לנו ביוקר רב. אם אנחנו נשמע להוראות, אולי גם נוכל לחזור לאיזושהי שגרת שהמגפה הזו עד שיבוא החיסון. וזה מה שאני מבקשת מכולם, להישמע להוראות, לעטות מסכות, לשטוף ידיים, לא חייבים לצאת ולהתקהל במקומות שאסור, זה הכל. מיכל, עינב ועטרת, תודה רבה ששוחחתם איתנו, שנה טובה. כן, עושים עבודת קודש הטכנאים הללו. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר ברביעי. מחר תחול ירידה נוספת בטמפרטורות ויהיה מעונן חלקית עד בהיר. עדיין יהיה חם מהרגיל לעונה. בחמישי יהיה מעונן חלקית. ייתכן טפטוף קל ואף גשם מקומי בצפון ולאורך מישור החוף. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים, וב-10, האולפן הפתוח עם בועז גולן, המשך צפייה נעימה. גמר חתימה טובה ולהתראות.